ימי הייטק ישראליים ינדדו בקרוב ללונדון. הבריטים רוצים להפוך את עיר הבירה שלהם לעמק הסיליקון של אירופה. לכן בצעד תקדימי הוקמה בשגרירות בריטניה בארץ מחלקה שמטרתה לחזר אחר החברות הישראליות ולהציע להן תהליך חניכה וחבילת תמריצים מפתה כדי לשכנע אותם שלונדון דווקא כן מחכה להם. הכתבה של אלעד שמחיוף. סילבה היה אז אחד מהיועצים של דייוויד קמרון לענייני חדשנות והסביר לו את מה שכמה אחרים כבר גילו. בריטניה חייבת סטארט-אפים ולכן חייבת ישראלים. The former chief rabbi Jonathan Sacks talks about how God distributed the talents unequally and it's through trade and exchange that we perfect one another. Well, I think that, you know, Tel Aviv is incredible at, and Israel incredible at hard science and pure research. Deep technology. London is fantastic and a different sort of thing. We want Israeli entrepreneurs to see the benefits of London, to know that they'd be incredibly welcome and that we could do great things together. Here, to set up a business within 48 hours, you're up and running because we know that setting up a business should not be an administrative nightmare or headache. And government is listening. It's constantly listening and changing and tweaking policy to ensure it stays at the forefront of these developments because the speed is so fast. And you, at least, you as Israelis know this very much. ואם לא די בכך, בבריטניה עוד הגדילו לעשות, והקימו באופן חסר תקדים צוות מיוחד, כפוף למשרד החוץ, שכל תפקידו הוא להביא לכאן את הפיתוחים כחול לבן. אנגליה לא עושה את זה עם מדינות אחרות, וזה באמת יוזמה מאוד ייחודית ומאוד יוצא דופן. לנהל צוות שלם על פיירול של הממשלה, של משלם המסים הבריטי, רק בלמצוא את הסטארט-אפים הישראלים שיכולים לבוא ולדחוף פה את התעשייה. ההשפעה של ישראל על בריטניה עצומה, ולאט לאט מתחילים כאן להבין את זה, למרות שמדי פעם יש חיכוכים פוליטיים. אחת מכל שבע תרופות שנרשמות בבתי החולים הציבוריים מקורה בישראל, אספקת המים יעילה וזולה יותר בזכות פיתוחים ישראליים, גט טקסי שינתה את הדרך שבה הבריטים מזמינים מונית, וווייז את האופן שבו הם מתניידים בכביש. כאן הוא סיפור הצלחה במונחי סטארט-אפ, תערוך השנה גם שיתוף פעולה עם משרד החינוך בבריטניה, ויש כמוה לא מעט. כ-80 שיתופי פעולה בין חברות ישראליות לבריטיות נרשמו בשנתיים האחרונות, וכמעט 30 עסקאות נחתמו. משהו פעם היה נחשב כפער תרבותי בין בריטים לישראלים, שאולי מדברים את אותה שפה, אבל לא בדיוק פועלים באותו קצב. אני חושבת שהפערים האלה היום נסגרים, כי הבריטים מעריכים את הקצב שבו ישראלים עושים דברים, דברים שפעם אולי נחשבו אגרסיביים, היום מבינים שזה אסרטיביות. Israeli entrepreneurs, and we have one, an Israeli entrepreneur in our portfolio, is they never say never. Mm-hmm. So it's a cultural thing. Yeah. Yeah. One of the biggest strengths that Israel brings is that through things like joining the army and having access to great technologies, people who have just recently left the army come across with a very structured set of skill sets.